התוכנית המטרה שלה זה להקנות מומחיות של טיפול בגורם האנושי בסביבה רב תרבותית ורב לאומית. הן מבחינה תיאורטית והן מבחינה מעשית. לכל אחד מהקורסים הסטודנטים התבקשו להתנסות בעבודות שונות, בתרגילים שונים, יעשו חלק מהדברים בתוך מעבדה במכללה האקדמית נתניה, אבל חלק יעשו את זה בארגונים. אנחנו מאוד גמישים לגבי הצרכים של הסטודנטים, מתוך הבנה שהסטודנטים שיבואו לתואר השני הם אנשים שעובדים, וחשוב לנו מאוד שיבואו אנשים שהם עובדים ויש להם את העושר ההתעסקותי הארגוני. אני מוכרח לומר שהתברכנו באמת בסגל שהוא סגל איכותי מאוד, כולם בדרגת מרצה בכיר ומעלה, שזה אומר שהם כבר, שהם לא בראשית הדרך האקדמית שלהם, אלא הם כבר עברו כברת דרך, צברו הרבה מאוד ניסיון, גם מבחינה אקדמית וגם מבחינה מעשית. אם אנחנו מדברים על נושא של פרויקט בסוף התוכנית, שאנשים ניכנסו לתוך ארגון מסוים, ותוצב לפניהם בעיות אמיתיות, והם יצטרכו לפעול כמומחים, ולהציע פתרונות, ולהציע לא רק נייר מומחה, אלא להטמיע, להפעיל את הפתרונות האלה. בשנה האחרונה הייתה ועדת הערכת איכות שבדקה את כל בתי הספר למינהל עסקים בארץ, ואני מאוד שמח שאנחנו שובצנו ביחד באותה קטגוריה עם אוניברסיטת תל אביב ואוניברסיטאות טובות בארץ. פירוש הדבר שאנחנו בעצם עומדים ברמה מאוד חשובה.